שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון. שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ מחשבה מחזקת. והיום בערוץ אנחנו נקריא לכם סרטון, נקריא לכם קטע שאני כתבתי לכל סטייק חדש, זה חדש לצה"ל. מקווה שזה יחזק אתכם. אם אתם אוהבים את הסרטון אז תלחצו לייק, תשתפו ותתנו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה. אשמח לדעת אם כן. כשאתם עובדים קשה ומשקיעים בבסיסי העורף כדי להיות לוחמים ולוחמות מיומנים, חזקים וחכמים, אז תדעו ללמוד מטעויות ולהשתפר כשצריך לדעת דברים חשובים. שצריך לדעת בשדה הקרב, מותר שיהיה לכם קשה ומורכב. שלא פשוט ומורכב, ומותר שלא יהיה מורכב ופשוט. תזכרו שלפעמים צריך לעבוד קשה ולהתמיד כדי שההצלחה בשדה הקרב וכל מה שתעשו תגיע בזמן הנכון. כשיש אכפתיות בבסיסי העורף, אז אתם תצליחו. בכל מה שאתם תעשו, למרות הקושי והמורכבות, ומותר שיהיה לכם מורכב וקשה. כשיש נאמנות לצה"ל, אז אתם תהיו בהמשך לוחמים ולוחמות חזקים ומיומנים. זה הכל היום. אם אהבתם את הסרטון אז תעשו לייק, תירשמו ותשתרו בתגובות עם איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה בהמשך. ביי.